היי בנות, היום זה כבר הסרטון השלישי שלי היום. סרט אני מפציצה את זה אחר כך. והיום אני אראה לכם כמה דברים שיכולים לסדר את החדר יפה. אז בואו נתחיל. אוקיי, דבר ראשון, תוסיפו נרות עם ריח וניל. הם אהובים עליי, הם סוף ואני נורא אוהבת אותם. דבר שני, תימנעו מכבלים מחוטים של מטענים שיש על השולחן. שימו אותם מתחת לשולחן. את זה למשל לא, ממש לא. לוקחים ושמים כאן. זה הרבה יותר יפה וזה הרבה יותר מכובד. פה יש לי את הכבל ואני מצינה את הטאבלט שלי. אז כן, זה נורא חשוב. שימו למשל מנורה וקצת תכשיטים על השולחן וכל מיני טפסמים שלך למשל שמה. רואים, אני גם סידרתי את הגריות חימום שלי כאן וגם את הפסמים. זה יהיה הרבה יותר יפה. אחרי שעברנו את החלק הזה, נמשיך לסידור החדר והריח של החדר. אפשר למשל לקחת בושם, אני למשל אוהבת את הבושם הזה לחדר שלי, והוא בריח מיללין, אין לי מושג איזה ריח הוא, אבל ממש טוב, אני נורא אוהבת אותו לחדר, זה ריח מושלם, אז אני קצת ארסס בחדר, שיהיה לי קצת ריח טוב בחדר ולא כמו שבאמה בחדר. ואתם יכולות אפילו להוסיף פיות או משהו, אפילו שזה נשמע קצת ילדותי. יש לי דף שלם של פיות. כמו שאתם רואות. כן. אז זהו בנות, אני מקווה שנהנתן ותכתבו לי, תעשו לי לייק למטה ותכתבו לי תגובות מה אתם רוצות שאני אעשה בסרטון הבא. וזהו, אוהבת אתכם, ביי.